זרוק על סבא. זרוק על סבא. זרוק עליו. היי, היי, היי. תזרק עוד אחד, תכין כדור. תכין כדור. זרוק עליו. הנה עוד אחת, תזרוק. תכין עוד פעם, עוד כדור. זה קר, נכון. עוד פעם, מקר? איפה? איתי, תסתכל. מה אתה עושה? הנה, קח כדור, קח. יואי, וואי, וואי, מה אתה זורק כדור סלק? זרוק עליו. ככה? איי, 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 איי.